רוצה להזמין את קלת השמחה, פרופסור שבי, לדברי סיכום ותגובה. חברות, חברים, תלמידות לשעבר, הרבה שלי, הרבה תמר, בוגרת פלח, כמובן. דומה שאני מתרגשת זה לדבר בלשון ההמתה. אני מודה מאוד על הכבוד שחולק לי. אני מוכרחה להודות שאני לא ידעתי בדיוק למה אני מוזמנת. כי תחילה הייתה איזו שאלה מאוד סתמית, האם אני פנויה הערב? למזלכם ולמזלי, כן, הייתי פנויה. זה לא תמיד קורה, כן. אחר כך נודע לי באקראי לגמרי שיהיה ערב לכבודי. טוב, בסדר, ערב לכבודי. למה? אני לא חוגגת יום הולדת מיוחד, אני לא חוגגת איזה אירוע משמעותי אחר בחיים. אבל טוב, לכבוד, בסדר, אני אבוא ואני אשמע. ואז קיבלתי הודעה בכתב, וראיתי מגיבה פרופסור אלי שלוי. אף אחד לא אמר לי את זה בעל פה. אני לא ידעתי שאני אצטרך גם להגיב, אבל אני מוכרחה לומר שאני שמחה מאוד על האפשרות להגיב ולומר שהערב למעשה הייתה דוגמה מובהקת להתקדמות הענקית שחלה מאז שאנחנו, כמה מאיתנו באוניברסיטה העברית, פרופסור גליה גולן ביניהם, ניסינו לשכנע את חברינו בסנאט, שבו כמובן היינו במיעוט שבמיעוט, שיש לפתוח תחום בשם לימודי נשים. אני לא יכולה לתאר לעצמכם איך זה היה מהתגובות של הגברים היו מביכות. מה פתאום לימודי נשים? מה, יש לימודי גברים? לכו תסבירו להם שכל הלימודים היו לימודי גברים. כן? שכמעט ולא היו, חוץ ממעטות מאוד במדינו, מבינו, בינינו, כן, שלימדו טקסטים ספרותיים מבבט פמיניסטי, או שהיינו קורות בעיני נשים וחושבות עם מוח של נשים, מתוך החוויות שלנו כנשים. כן? וכאן אני רואה היום, וזה הכי משמח, אדם, גבר צעיר, כן, שרואה בעיניים של נשים. או כבר אין למעשה אותו הבדל חד בין אלה שרואות מתוך המבט הזה, ואלה מפני שהם מאותו מין, כן, נשים, וגברים. וזה אולי הסימן המובהק לכך שהפמיניזם ניצח. שהגישה של נשים אחרי מאבק עצום וכואב, כן, ולפעמים ברוטלי, כן, בכל זאת זכינו, ניצחנו, הייתי אומרת. אני חושבת ש פלח באמת תרם רבות, בייחוד כפי שזהבית עד עכשיו הראית באופן המדעי שלך, כן. תרם אולי לאחד הדברים החשובים ביותר שקרו בתקופה האחרונה. וזאת ההתפתחות של הפמיניזם האורתודוקסית שגרם לשינוי עצום
במעמד הנשים בתוך החברה האורתודוקסית מודרנית. אני לפעמים חושבת שאולי היום לא הייתי עוזבת באופן רשמי את האורתודוקסיה המודרנית. אני לא כל כך שיניתי את האורח החיים או המנהגים שלי מאז שנדבק לי, אני שמתי לב, כן, באמת פעם קראו לי רפורמית. זאת הייתה השמצה הגדולה ביותר שיכולת להשמיץ מישהו שטוענת שהיא אורתודוקסית. כן. אבל נכון, עברתי לתנועה המסורתית ואני אומר לכם למה. לא מפני ששיניתי את אורח החיים שלי, אלא מפני שלא יכולתי לסבול יותר את הגישה של הרבנות האורתודוקסית לנשים. אחרי מאבק, שזה היה למעשה השלב הראשון שלי בפמיניזם הדתי שלי נאמר, מאבק עצום נגד הרבנות הראשית, נגד הדיינים, בכל הקשור לגט, ולעגונות ומסורבות גט, נמאס לי מהממסד האורתודוקסי. לא יכולתי לסבול את זה יותר. ואני מוכרחה לומר שעדיין אין שינוי בתחום זה. אני חושבת שזה צריך להיות המאבק הגדול של נשים כמו מלכה, שהיא אחד האבות ביותר מבין ה... תלמידות בוגרות שלי, כן? זה צריך להיות האתגר המוסף. נשים שיודעות לפסוק הלכה, ושכבר אין חולקים על זה, וגברים שהולכים באמת לשמוע, לקבל פסק מאישה, אבל עכשיו אני רוצה לראות נשים בבתי דין הרבניים, לא כטוענות בלבד, אלא יושבות על כס הדיינות. וזה ייקח זמן. רק כמה דברים, נגיד אישיים, אני רציתי להעיר. מוריה ציינה, גם את, את המאבק עם החינוך הממלכתי-דעתי, שלא ידעו בדיוק איך להתייחס לפלח. כי מצד אחד הבינו שיש כאן משהו חדש ושווה ערך. כן? ואני זוכרת את היום שבו המפקח של בית הספר הגיע אליי ואמר לי, את למעשה לא צריכה מפקח, אני יכול ללמוד ממך ולא ההפך. Okay? אז הוא היה מוכן להודות בזה, האיש מאוד נחמד, חביב, בכלל לא הפריע לי, כן, ההפך. אבל אז, כשהתחלתי עם הפעילות הפוליטית שלי, גם הפוליטית פמיניסטית, כשיסדנו את שדולת הנשים בישראל ב-1984, וכשאני השתתפתי באותו כנס בבריסל, שלפעם הראשונה נפגשתי עם נשים פלסטיניות מאותו רקע השכלתי, מאותו מעמד חברתי כמוני, מפגש שהיה מאיר עיניים, כי זאת הייתה פעם ראשונה שהבנתי שיש עם מי לדבר. וחזרתי משם ומצאתי ששניים מן המורים שלי, באותו יום שחזרתי, באו להגיש לי התפטרות. לא יכולים לשבת, ללמד בבית ספר שבהנהלת אישה שנפגשת עם פלסטינאיות. אחר כך נקראתי, מוריה, אני לא יודעת אם את מזכירה את זה, אני
נדמה לי שסיפרתי לך, נקראתי למי שאז עמד בראש החמ"ד, מתי דגן, זיכרונו לברכה, שכבר הוזכר כאן, והוא אמר לי שאו שאני אגדול מהפעילות הפוליטית שלי, גם הפעילות נגד הרבנים, כי היינו מקיימים מדי שנה הפגנה מחוץ למשרדי המשרדים של הרבנים הראשיים, וזה הפך מאוד מעניין. עכשיו זה כבר מסורת שבתענית אסתר יש הפגנה, נכון? זהו. איך הדברים הספונטניים הופכים למסורת. או שאני אגדל מזה, וגם כמובן מהפעילות הפוליטית בקשר למפגשים עם פלסטינאים, פלסטינאיות, או שיסירו מפלח את הפיקוח של החמ"ד. זאת אומרת, יוציאו אותנו מהמסגרת שבה היינו. אני לא הייתי מוכנה לחדול מהפעילות הפוליטית שלי, לא בתחום הפמיניסטי וגם לא בתחום המדיני, נאמר. כשאני זוכר, כשהייתי בדרך החוצה מן המפגש הקשה הזה, שהיה קשה גם לו וגם לי, הוא עצר אותי ואמר, את יודעת, את עושה לי בעיות בבית. כי אשתי והבנות שלי מאוד כועסות אליי. למה כעסו? כי שתיים מהבנות כבר היו בוגרות פלר. והשלישית רצתה להתקבל לפלח. הוא אמר, איך אני יכולה לשלוח את ביתי לבית ספר שאני מוצא את עצמי בצד השני של המתרס? אז עשיתי לו טובה, התפטרתי, והבת השלישית הגיעה לפלח. ואני לא מתחרטת. אני מצטערת שהייתי צריכה לעזוב דווקא בנסיבות אלה, אבל אני שמתי לב שחוץ מהעבודה באוניברסיטה העברית, שעבור זה קיבלתי שכר, כל הדברים האחרים שעסקתי בהם, החזקתי מעמד 15 שנה. אז זהו, אז הייתי 15 שנה בפלח, הייתי 15 שנה יושבת ראש שדולת הנשים, ואז הגיע הזמן להמשיך. למה זה משהו אחר? לדברים אחרים, לרוב גם קשורים בנשים, אבל היום אני כבר לא מסוגלת לעשות מה שפעם עשיתי. אני, כשהכנתי את דבריי, שבכלל לא אמרתי אותם, אבל לא נורא. אני כמובן חשבתי על שייקספיר. ואהבתי את ההגדרה הזאת, כן. אני לימדתי את שייקספיר כמעט כל החיים, כל 40 השנים שהייתי באוניברסיטה, הדוקטורט שלי על שייקספיר, ובין המחזות שלימדתי, ואפילו בין ארבעת המחזות שעליהם עשיתי את הדוקטורט שלי, מחזה אחד שהוא לא כל כך ידוע, ולעיתים רחוק, די רחוקות מוצג על הבימה, טרוילוס אנד קרסידה. ואני תמיד בשנים האחרונות נזכרת בקטע מטרוילוס אנד קרסידה, שבו אוליסיס בא לשכנע את אכילס לחזור לשדה הקרב, כן. והוא מדבר על כבוד. כבוד בשייקספיר היה באמת הנושא שלי לדוקטורט. והוא אומר כך, ואני אגיד את זה בכל זאת, קודם באנגלית, ואז בתרגום היפה, אבל דלת ברירה לא לגמרי מדויק של שמעון זנדבנק, שגם היה תלמיד שלי פעם אחר כך קולגה. Perseverance, dear my lord, keeps honor bright.
To have done is to hang all out of fashion like a rusty mail. A mail's a coat of armor. In monumental mockery, to have done is to hang all out of fashion like a rusty mail in monumental mockery. והנה התרגום של שמעון, ההתמדה רק היא תשמור על ברק התהילה. אם אך קילית, כבר אתה יוצא מן האופנה. שריון חלוד, גלעד של לעג. אז אני מוכרחה להודות שאני מרגישה כרגע כמו אותו שריון חלוד, גלעד לעג. כן. אבל זה לא היה לעג הערב. אני רוצה להודות באמת על הכבוד שחולק לי. אבל את הזכרת, זווית, צדק, את הפירות. והיו לי ימים מאוד מאוד קשים, גם בפלח וגם בשדולה, כי אנחנו הלכנו לפני המחנה בשדולה, וספגנו הרבה מאוד ביקורת ועוד דברים יותר גרועים. אבל, ואני נוהגת לומר, זרעתי בדמעה, אבל אני קוצרת ברינה.